אהלן, אני אוהב צעצועים מאוד. מניח שכולם שיחקו פה בצעצועים בשלב כזה או אחר, לחלקנו זה לא עבר, והיום אני חי את החלום שלי מגיל 6, ויש לי צבי נינג'ה וטרקטורים, ואוסף חלליות לגו של מלחמת הכוכבים, שהם הבייביז שלי. לפני שנתיים בערך החלטתי להתחיל להכין אצלי בסטודיו צעצועים בשבילי, בעבודת יד, אחד-אחד, וצעצועים שאף אחד אחר לא מייצר. היות ואנחנו, אני, חיים פה בישראל, הצעצועים מן הסתם שואבים מהתרבות שלנו, ובעצם מכל מה שסביבנו, פוליטיקה, מוזיקה, סיטואציות יומיומיות, זה יכול לבוא מכל מקום. נראה כמה דוגמאות. טנצר המניאק מהסדרה שמש. סנדוויץ' פסטרמה, אני מכר בנפרד. זיו ומשיח, מאורחן משיח של אודי קגן. בינו בפיטה, בתוך פיטה. ערכת משחק ליום כיפור, כשרה, של פיטה על הגז, של שאולי. כוללת אחד פיטה ואחד חבילה בלובנד. מוזיקאים, כמו האומן המיתולוגי, עוזי נבון, כולל סינתסייזר בשביל לנגן את כל הלהיטים, לא כולל סוללות. עוד מוזיקאי מיתולוגי, אופר ניסים, אופרה, לפני שהיא עולה. חיים צינוביץ', כשהוא עוד היה שרוף, לפני שיאיר לפיד חשף אותו. צעצועים קצת יותר פוליטיים, כמו המפקד הדגול בן גביר. הצעצוע הזה מגיע עם הזרה, הוא לא מתאים לשמאלנים, אנרכיסטים, אוכרי ישראל, מחללי שבת, גייז, חובבי ערבים. והוא מתאים מגיל מצוות ומעלה, כמובן. בצד האחורי שלו אפשר למצוא את הסמל של האוטו של רבין, לגזור ולשמור. סיטואציות יומיומיות, כמו להיכנס לאיקאה, לקנות נר חני ולצאת עם 800 שקל של מדפים, משחקים לילד, עוגיות. כמובן שהצעצוע הזה גם לא כולל ברגים, מסמרים, פלס, סרגל, מקדחה או מברגה. לבוא דלוק לארוחת חג אצל המשפחה, לקוות שאף אחד לא שם לב. כמובן שכולם שמים לב. עם זה מגיע ראש של דג בשביל לאכול סרט רציני מאוד מול סבא וסבתא. מי לא מכיר, בחור שעבר מתל אביב לפרדס חנה, היה יואב, עכשיו הוא אור שמש. עדיין מנכ"ל של חברת נדל"ן, עם השאלות שלו, את גם פה לי, קירת אנטרה, עשית פעם היוואסקה, הצ'קה שלך מרגישה לי חסומה קצת. זה כולל תל אביבי אחד שירש 7 דירות מסבתא שלו. עוד בחור מוכר בנוף שלנו, עומר, או נועם, או יאיר. בחור טוב, עובד בהייטק, עושה מילואים, נעלם אחרי דייט שני. מאחור אפשר לראות את שיחת הוואטסאפ שנגמרת כמו שהיא מתחילה. מה זה להיות אישה בישראל בשנת 2023 או תשפ"ג, בת של מלך, מגיעה מקושקשת מראש לנוחות, צנועה, חיננית, שקטה. בצד האחורי אפשר לאסוף את כולן אם לא רואים אותן. בשנתיים האחרונות עשיתי הרבה צעצועים, כמה מאות, והצעצועים בשבילי זו בעצם, זו התרפיה שלי, זה התענוג שלי, זה כמעט מדיטטיבי. התהליך הוא תהליך מאוד דינמי, זה יכול לקחת דקות, זה יכול לקחת שעות, זה יכול לקחת ימים. את כל העבודה אני עושה אצלי בבית, אפשר לראות פה יציקות בתוך תא לחץ, אחר כך פיסול על גבי היציקה, הכל שוב כאמור בצורה ידנית, לא מאמין במדפסות תלת מימד. צביעה של הצעצועים, וכל זה בשבילי הוא תמיד רגע מרגיע שאפשר לנשום, לשים מוזיקה, לשים איזה פודקאסט, לשבת, מוטוריקה עדינה, באמת כמעט מדיטציה. העניין הוא שלא כל הצעצועים, היות ואנחנו בישראל, הם כל כך כיפים ומצחיקים. בשנת 2014 גויסתי עם הצוות שלי למילואים בצוק איתן, ובגדול החיים שלי השתנו שם לגמרי. ובאמת, מאז שהתחילה המלחמה, מאז בחצי שנה האחרונה, הצעצועים שלי תפסו כיוון קצת אחר, ופחות דחקות, פחות דמויות, והם קצת יותר הפכו לדרך שלי להביע תחושות שיש לי שקשה לי להוציא, או דרך שלי לראות שאנשים מתמודדים ביחד איתי, כמו זה למשל, אני רוצה להישאר מתחת לשמיכה ולבכות לפחות חודש, בחסות קיטן ופולירון. וזה כמובן כי בחוץ קר, בפנים קר, והכל דוחה והכל מפחיד.
בצד האחורי, סיטואציה מוכרת, גם להישאר במיטה עם הבמבה שלנו, וכשחברים שואלים מה קורה, אז לשקר להם שכבר יש לנו תוכניות. תגובה לגיטימית להכל, אני לא יודע מה לעשות, אז אני מפנה את הגב ומתעלם, כי הכל עושה לי חרדות, לא נעים לי, הכל גרוע, סך הכל לא כל כך כיף. ללכת למקרר בשלוש לפנות בוקר לערכת משחק של אכילה רגשית, בחסות טנביס ווולט, כמובן, כולל כל הלהיטים המוכרים, פיצות, המבורגר, פסטות, סושי, זה מאוד מומלץ לצרוך את הכל, להתחרט, לרצות למות ואז לבכות. לצאת לבד או עם חברים, לשתות הרבה, אולי המון אפילו, וכל זה כדי שנוכל להיות אבירים ולהילחם עם השדים שלנו לפחות עד הבוקר. הלימונים המטאפורים שהחיים נותנים לנו ואנחנו זורקים אותם חודשיים במקרר עד שהם רקובים לגמרי, ולפעמים פשוט אין כוח לכלום, בקושי לצאת מהמיטה, צעצוע שכולל אפס כוחות לעשות דברים, לא היה לי כוח גם לעשות משהו מצחיק מאחורה. כשהזמינו אותי לפצ'ה, מאוד נלחצתי, אף פעם לא הייתי על במה, אז אגבתי בדרך היחידה שאני יודע, ועשיתי צעצוע של הזמינו אותי לדבר בפצ'ה, אני עומד לחטוף את כיף חרדה, מדובר בדיוקן עצמי שלי משתין על עצמי, ולא כולל תחתונים להחלפה. תודה רבה.